אז הכל בסדר. טוב, אז כפי שסיפרתי, כפי שאולי הבנתם, אני הגעתי מאנגליה לארץ בשנות ה-70, ממש לפני פרוץ הסדרות הבריטיות לטלוויזיה. והגענו לכרמיאל הקרובה, הוריי עשו עלייה, הם היו ציונים. ואימא שלי כאן נמצאת הערב, היא עזרה, היא מזגה לכם תה. השיר הבא באמת רציתי לספר עליה, כי... טוב, תכף, אני מקדימה את המאוחר. הגענו לכרמיאל, הגענו באוניית צים, זו הייתה הפלגה, הפלגת נוסעים האחרונה של חברת צים, אחר כך הם הפכו רק לחברה מסחרית. והגענו לנמל בחיפה, אני זוכרת את זה, היו עובדי סוכנות עם מגשים גדולים של תפוזי ג'אפה כאלה, עסיסיים, והם נתנו לנו כובע טמבל, החול לבן. זה היה במודה, זה לא היה רטרו, זה היה משהו. והתחלנו את הנסיעה המתפתלת הארוכה לכרמיאל. ההורים שלי בכלל רצו להגיע ללוד, אבל לא היה מקום במרכז קליטה. אמרו להם, יש מקום קרוב, עוד כמה דקות נסיעה. ועלינו לכרמיאל, וכן, טוב, להם אולי. והגענו לחדרים הקטנים שלנו במרכז קליטה, גילינו את נפלאות הארץ, חמסין, יתושים ומיטת סוכנות. אבל זה היה החלום שלנו. יש פה הרבה אנשים שעלו לארץ, אני בטוחה שלכל אחד יש איזה סיפור מעניין. השיר הבא הוא שיר של הביטלס, ואני זוכרת ששאלתי את אמא שלי לא מזמן, כאילו אמרתי לה, אשכרה היית באנגליה בשנות ה-60, וכאילו הביטלס וכל זה, מה, לא הלך לראות אותה, משהו? אני אומר, איך לך אותי? היו לי שתי ילדות קטנות לגדל. איך נעלה לך בקונצרטים? זהו.